מטבע הדברים אין דברים מעל הטבע, מספיק רגע בחיים שיציל חיים ברגע. למעשינו יש השלכות, לטוב או לרע נקבל את טוב. ולמה הזמן טס? ממה הוא פוחד? ממה הוא נס? ומדוע איננו חס? עלינו קצת הזמן יעשה את שלו או שלא. אבל מה שכן, כשהנר עוד דולק אפשר לתקן. אם אין אני עדיף ציפור אחת ביד, מוטב ללכת על בטוח במקום לרוץ אחר הרוח. אולי מתוך שלא לשמי יבוא לשמוע יבוא לשמוע. Yeah.